אמא, מתי אהיה כבר גדולה, בעוד כמה שנים ילדתי, ויהיה לי תינוק בתוך עגלה, כמובן שיהיה לך ביתי. אמא, לכלב יש אבא? ודאי, סבא, אולי, לי אין סבא, לך לא, מדוע? סבא שלך בשמיים הלא, איך הוא הגיע לשם עם סולם? לא, זה קשה להסביר, האמיני, כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. לאל של שבט צפון אירופאי עתיק עודין היה זוג עורבים. שמם של העורבים היה חשיבה וזיכרון. בכל בוקר עם שחר שלח עודין את העורבים לחוג בארץ ולגלות מה מתרחש בה. בכל ערב חזרו העורבים לקינם, ובמשך הלילה סיפרו לעודין כל מה שראו ושמעו. ואז, יום אחד, עודין התחיל לחשוב, מה יקרה אם יחזור רק אחד מהעורבים? על איזה מהם הוא יכול לוותר? מה את חושבת שהוא החליט? אני חושבת שזאת החלטה מאוד קשה. מצד אחד החשיבה היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, ומצד שני זיכרון הוא מעצב אותנו. אז מה הוא החליט בסוף? עודין הבין שהוא יכול לחיות בלי חשיבה, אבל הוא לא יכול לחיות בלי זיכרון. ואת יודעת מה זה נכון, הם באמת קשורים אחד בשני. זה נכון, אני בן אדם מאוד נוסטלגי, ומבחינתי הוויתור על זיכרון יכול למחוק חלק מאוד גדול מהחיים שלי. ואני מוצאת עצמי הרבה פעמים נזכרת בתקופות אחרות שעברתי, אנשים שהכרתי, הבטחות שהבטחתי לעצמי. מה אצלך? כן, זיכרון זה דבר מאוד חשוב, אבל אני לא חושבת שצריך להיות בן אדם נוסטלגי בשביל זה. נכון שהזיכרון זה מה שעומד בבסיס הנוסטלגיה, אבל בכלל, זיכרון זאת אחת התכונות האנושיות הכי חשובות לדעתי. בעצם הזיכרון זה המהות של החיים, לא? כן. נגיד, אם עשית משהו ואת לא זוכרת אותו, אז בעצם כאילו לא עשית אותו. צודקת, גלית, זיכרון העבר שלנו, של הילדות, ההתבגרות, זיכרון של אבא ואימא, ואפילו זיכרון של מה שעשינו לפני שעתיים, בונה בעצם את המהות שלנו ואת הרגשות שלנו כרגע, עכשיו והווה. נכון, מעניין מה מעורר את הזיכרון שלנו, למשל ריח. את יודעת כמה ריח מעורר זיכרון? נכון. נגיד, איזה בושם שקנית בדיוטי פרי בדרך לחול, תמיד הוא יזכיר לך את אותו הטיול הנהדר. או להבדיל, ריח שמעורר זיכרונות לא נעימים בכלל. למשל, כשהייתי תלמידה בכיתה ג', אני חושבת, המחנכת שלנו הייתה מורחת תוך כדי השיעור קרם ידיים פנג'ל. והיו לה ציפורניים ארוכות, אדומות כאלה, כמו של מחשפה. היא באמת הייתה מחשפה, אגב. ומאז ועד היום אני מתחלחלת כשאני מריחה פנג'ל. גם לך יש זיכרונות כאלה? ברור, אני זוכרת שהייתי ב-13 בערך, שיווקו איזה בדי ספרי כזה, שהוא גם בוסם וגם דאודורנט. ועד היום, איך שאני אריח את הריח שלו, נזכר בדיוק בתקופה הזאת. ויש לי עוד זיכרון עם ריח שמזכיר לי מישהי. הייתה לי פעם חברה שהייתה משתמשת כל הזמן בבוסם נועה. עכשיו, בגלל שלבוסם קוראים נועה, הרגשתי מחויבות לקנות את זה. עוד כדי כך. כן. ואחרי זה, את יודעת, בקושי השתמשתי, כל פעם שהטזתי אותו על עצמי, נזכרתי בחברה ההיא ולא הצלחתי לקשור אותו אליי. מעניין למה זה קורה. אולי פרופסור אלי וקיל יוכל להסביר לנו. פרופסור וקיל הוא מהמחלקה לפסיכולוגיה במרכז הבינתחומי לחקר המוח באוניברסיטת בר אילן, והוא גם ראש פרויקט שיקום נכי צה"ל שלאחר חבלה מוחית. שלום פרופסור וקיל. שלום רב. תגיד, איך זה קורה שזיכרון של ריח מקשר אותנו לסיטואציות או תקופות או אנשים בחיים? האמת היא שבכל רגע נתון, כל מה שאנחנו קולטים, אנחנו חושבים שאנחנו מתמקדים וקולטים דבר אחד, אבל האמת היא שאנחנו קולטים גם את כל ההקשר שמסביב, גם אם אנחנו לא מודעים אליו. ולכן אפילו לחזור למקום מסוים, או לריח מסוים, או לתחושה מסוימת, יכולה לעורר בנו את האסוציאציות של כל אותם זיכרונות שנקשרו לזה. כן. וכשאנחנו אומרים זיכרון, למה אנחנו מתכוונים? יש כל מיני סוגים של זיכרון? כן, האמת היא שבעשורים האחרונים אנחנו הרבה יותר מודעים לכך במדע שעוסק בתחום המחקר של הזיכרון, שהזיכרון שלנו בעצם מורכב מכמה וכמה
מערכות שהן קשורות זו בזו ולא בהכרח תלויות זו בזו, ואת זה אנחנו יודעים מהעובדה שיכולים להיות אנשים עם פגיעות מוחיות שונות, והביטויים של הפרעת הזיכרון שלהם תהיה מאוד שונה. למשל, יש לנו זיכרונות, מה שאנחנו קוראים זיכרונות דקלרטיביים, כלומר זיכרונות שאנחנו מודעים אליהם, שאנחנו מדווחים עליהם במודע, שולפים אותם במודע, לעומת זיכרונות שאנחנו קוראים להם סמויים, שהם כל מיני מיומנויות שאנחנו יודעים. למשל, אנחנו נוכל לדעת להפעיל ציוד מסוים, למרות שאנחנו לא יודעים שאנחנו יודעים להפעיל אותו, אם למדנו אותו מזמן. כמו שאומרים, לרכב על אופניים. למשל. כן. זאת אומרת, אלה זיכרונות, ושוב, אנחנו רואים את זה אצל אנשים עם פגיעות מוחיות, שהם לא זוכרים שהם למדו משהו מסוים, אבל ברגע שהם ניגשים לאותו מכשיר, הם יודעים לתפעל אותו, למרות שוב שהם לא זוכרים שהוא קיים. זה קורה לנו, למשל, אנחנו יכולים לזכור, להקליד את הקוד של האוטו שלנו, אבל אם אני אשאל אותך מה הקוד, יכול להיות שאת לא בכך תזכרי אותו, אבל כשאת יושבת שם, את יודעת בדיוק את הרצף. אנחנו קוראים לזה אוטומטי, כאילו. זה זיכרון, אנחנו קוראים לזה זיכרון פרוצדורלי, או זיכרון, או זיכרון, או רכישת מיומנות בעצם, זה חוליות היסוד של מיומנויות שאנחנו רוכשים. כן. עכשיו תגיד, אם ככה, אילו תקלות יכולות להתרחש במערכת הזיכרון שלנו? שוב, זה תלוי בסיבת הנזק המוחי או הפגיעה המוחית והאזור שנפגע, ובהתאם לכך ייפגעו זיכרונות שונים. אז יהיו זיכרונות באמת כאלה שלמשל דיברנו על ההפחדה בין זיכרון פרוצדורלי עכשיו וזיכרון דקלרטיבי, אז באמת יהיו פגיעות מסוימות שיפגעו בזיכרון הדקלרטיבי, אבל ישירו את הזיכרון הפרוצדורלי שמור. כן. מידך, מחלות ופגיעות באזורים אחרים של המוח יכולים לפגוע בצורה הפוכה, בזיכרונות הפרוצדורליים דווקא, אבל לזיכרון המודעים, הדקלרטיביים שלנו, הם יישארו שמורים. אנשים יכולים להיפגע בצד אחד או צד שני של המוח, ואנשים שיפגעו בצד שמאל, למשל, אז תהיה להם בעיה עם זיכרון שהוא מילולי, אבל הזיכרון המרחבי צורני יהיה שמור, או מצד שני, אנשים שיפגעו בצד ימין של המוח ומספירה ימנית, יכולים להיפגע, הזיכרון המרחבי צורני שלהם יכול להיפגע, אבל הזיכרון המילולי שלהם יכול להישאר תקין. ויש קשר בין זיכרון לאינטליגנציה? בהחלט כן. אצל אנשים נורמליים, אז אנחנו צופים התאמה, שוב, לא אחד לאחד, אבל שתהיה בהחלט התאמה בין יכולת הזיכרון ליכולת לאינטליגנציה, כך שאם אדם הוא מעל הנורמה מבחינה אינטלקטואלית, אז לפחות הזיכרון הדקלרטיבי, ההצהרתי שלו, יהיה גם מעל הנורמה, ואותו דבר מתחת לנורמה. עד כדי כך שעל מנת להגדיר אדם כעם הפרעת זיכרון, כמה שאנחנו קוראים אמנזיה, אנחנו צריכים להראות שיש ירידה סלקטיבית בזיכרון, כלומר שהאינטליגנציה היא נשארת בגבולות הנורמה, והזיכרון יורד. כלומר, אצל אדם נורמלי אנחנו בהחלט מצפים במידה רבה להתאמה בין שני המדדים האלו. עכשיו תגיד גם, מה מבדיל זיכרון אנושי מזיכרון של בעלי חיים, יונקים ואחרים גם כן? לבעלי חיים יש זיכרון? בוא נאמר ככה, דיברנו על ההבחנה בין זיכרון פרוצדורלי וזיכרון דקלרטיבי, אז כן. באמת הרבה מהזיכרונות אצל בעלי חיים הם מיומנויות ופרוצדורות, שהם יודעים ולומדים ומחכים את העשייה שלהם, וככה הם צוברים את הזיכרון הזה. אבל מעבר לזה, ההבדל המהותי הוא בכך שאצל האדם, בגלל שיש לו יכולת חשיבה מופשטת וחשיבה בסימבולים, חשיבה בעזרת שפה, אז הזיכרון שלנו יכול להיות גם כן הרבה יותר מופשט והרבה יותר סימבולי, ולכן, ובזה הוא מאוד שונה, אנחנו יכולים לחשוב במושגים של קטגוריות, ולכן כשאני יכול לזכור רשימה של דברים, ואני יכול לקבץ אותם לאותה קטגוריה, שזו יכולת מופשטת שאינה קיימת בבעלי חיים, או אם היא קיימת, היא ברמות הרבה הרבה יותר פרימיטיביות. כך שההבדל המהותי הוא באופן שבו אנחנו מאחסנים מידע, שאנחנו מעבירים מידע, ושאנחנו שולפים אותו בעזרת, יותר בעזרת תיווך מופשט, של חשיבה מופשטת וסימבולית ושפתית, שזה הכל קשור אחד לשני.
ובאיזה דרכים אפשר להשתמש כדי לשפר את הזיכרון, כדי לשמור עליו? יש בכלל דרכים? יש, כן, התפתחו הרבה מאוד טכניקות ושיטות, גם בעבודה עם אנשים עם פגיעות ראש שיש להם בעיות זיכרון, ואוכלוסיות כמו חולי אלצהיימר, וגם אסטרטגיות למידה לאנשים נורמליים. אני יכול לומר כמה עקרונות ככה תביא שתי דוגמאות. שתי דוגמאות, אוקיי. דוגמה אחת, זה, אנחנו קוראים לזה עומק עיבוד. ככל שהמידע שאנחנו רוצים לזכור הוא משמעותי יותר עבורנו, אנחנו מבינים אותו, מאבדים אותו, אנחנו נזכור אותו טוב יותר. למשל, אם אני לומד קטע מסוים על אירוע היסטורי כלשהו, אם אני, במקום רק לשנן, אני על כל משפט אשאל את עצמי רגע, איזו שאלה אפשר לשאול על זה? איפה זה היה? איכן זה היה? מתי זה קרה? אם אני אשאל על זה, אחבר על זה שאלות על אותה פסקה, זה יגרום לי לאבד בצורה יותר משמעותית את המידע. זאת אומרת, הבנה עמוקה יותר. הבנה בהחלט, להבין את הדברים, זה עוזר לנו לשמר את זה לאורך זמן. הדבר השני שאני יכול לומר, זה שמחקרים מראים שאם דבר, דילמה שהרבה פעמים מתמודדים איתה תלמידים, סטודנטים, אם יש לי עומס, למשל, של מבחנים, של סוגים שונים, חומרים שונים שאני צריך ללמוד, מה נכון לעשות? האם ללמוד באופן מרוכז? נניח יש לי 3 ימים ללמוד לשלושה מבחנים, מה כדאי לעשות? מה באמת? האם כדאי שכל יום אני אקדיש לחומר אחר? או האם כדאי שזה נקרא למידה מרוכזת או למידה מפוזרת, שאני אשקיע כמה שעות בדבר אחד, עבור כמה שעות דבר אחר, כמה שעות דבר אחר, וחוזר חלילה. והמחקרים מראים שעדיף לפזר את הלמידה ולא לרכז אותה. כי הפיזור הזה מאפשר למוח, בוא נאמר בשפה פשוטה, לאבד את זה. לאבד, כן. ולכן קוראים, התהליכי הזיכרון נמשכים גם אחרי הלמידה האקטיבית שלנו. ולכן ככל שאנחנו ניתן זמן ונאפשר למוח לאבד את זה, בהחלט זה יסייע לנו. לכן למשל עדיף ללמוד, לפזר את הלמידה ולא ללמוד אותה בצורה מרוכזת. אוקיי. יש דברים שעדיף לא לזכור. איך מוחקים זיכרון למשל? זו שאלה טובה, אנחנו עדיין לא יודעים איך למחוק זיכרון, אבל אפשר להסתכל למשל על מה שעושים בטיפול נפשי, למשל בפסיכותרפיה. בעצם מה שאנחנו עושים, קודם כל אנחנו יודעים מכל מיני עבודות גם בבעלי חיים, שעל מנת לשנות זיכרון שנמצא אצלנו בזיכרון לטווח ארוך, אנחנו חייבים להעלות אותו שוב למודעות, לזיכרון לטווח הקצר. אז אפשר לחשוב על סיטואציה של טיפול שבעצם אנחנו מעלים זיכרון מסוים, שיכול להיות שכשחווינו אותו הוא היה טראומטי, ואם עכשיו אנחנו נאבד אותו, או נפרש אותו אחרת, או נסתכל עליו בצורה אחרת, וכעת אנחנו ננסה לזכור אותו מחדש, אז בעצם החזרנו למאגר הזיכרון שלנו זיכרון שהוא קצת... עשינו לו תיקון, איזה סוג של תיקון לזיכרון. משהו חדש. ולכן בעצם אפשר לראות בפסיכותרפיה סוג של תיקוני זיכרון, על ידי זה שאנחנו נותנים משמעות ואינטרפטציה שונה למאורעות או לחוויות שעברנו. אז אנחנו מאוד מאוד מודות לך על השיחה הזאת, שיחה מרתקת שמלמדת אותנו גם הרבה. תודה רבה. בבקשה. תודה ולהתראות. שלום שלום. Imagine there's no heaven, just if you try, no hell below us, above us only sky. Yeah.
שזיכרון זה דבר מופלא, את יודעת? אני מכירה אנשים שיש להם יכולת לזכור כל כך הרבה דברים, פשוט לא יאומן. הם לא בהכרח זוכרים את הדברים החשובים, הם פשוט זוכרים הכל, אבל הכל. יש לי חבר ילדות שתמיד מזכיר לי כל מיני דברים שקרו לפני יותר מ-30 שנה. כל מיני סיטואציות, סיפורים. מי זוכר את זה בכלל? מי רוצה לזכור בכלל? זה בדיוק מזכיר לי גם ידיד שלי, שגם יש לו כזה זיכרון מעולה, אבל בעצם הדברים הכי לא חשובים. הוא יכול לדקלם לי עכשיו שיר שהוא כתב על מורה שלו בכיתה י', הוא יכול לזכור דברים היסודי, שמי בכלל זוכר. אבל הוא מעיד על עצמו שאת הדברים שהיום חשוב לו לזכור, דווקא אותם הוא לא זוכר, כמו חומר לימודי למשל. לפעמים אני חושבת לעצמי שהזיכרון זה מה שבונה את הסיפור שלנו בעצם, את סיפור החיים שלנו. מה שקוראים ביוגרפיה, אוטוביוגרפיה למשל. אז בהקשר הזה אני רוצה להקריא לך קטע יפה. ואני רואה את רוזה כהן, אמא של יצחק רבין, מהלכת בבן יהודה שטרסה פינת לסל, בחיוך ענק, אומץ לב בעיניים, נושאת למרום דגל אדום שתקוע לה מתחת לחגורתה, ומעל לחצייתה המונמכת, מצרצרת שירי המילים, ומישהו שר, כפר סול תהיה קיבוץ צעירה מחר, חברות רבים לאין מספר. ואז אני כבר כמעט ער ושר בעצמי, קום מתנער העם חיליך, עם עבדים ומזי רעב, ורשות הדיבור לחבר פרבלום, רשות השיחה לחבר תתמקלה. ושעון התותחים נדם, שדה הקטל נתייתם. ומה זה בכלל שדה קטל יתום? האם אני מרגיש לשם המילים האלה מה שאני מרגיש? האם אני זוכרת לידתי שמתרחשת כעת לפנות בוקר בשניים במאי, יום הולדתי שהוא מוצאי חג העמלים? אני זוכר, אבל לא זוכר מה אני זוכר. האם החיים שחזרתי אליהם הם החיים שרציתי לחזור אליהם? האם בכלל הייתי בהם קודם? האם יש זיכרון של הימים טרם היקיצה? האם יכול להיות שבאתי מתוך נצח צר, וכמו המשורר חיפשתי את בבואתי בטרם נברא העולם? ואולי זה מה שהוסבר לי בירקתי המוח. וזהו אם כן, ערב יום הולדתי. יורם קניוק? כן, זה מתוך הספר שלו על החיים ועל המוות. יורם קניוק שכב 4 חודשים בבית חולים, מתוכם כמה שבועות בתרדמת. אחר כך הוא כתב את הספר הזה. וזה באמת ספר שמבוסס על זיכרון של כל מיני אירועים, אפיזודות מהעבר, ומשולב עם מה שקורה לו בהווה, עם המחלה שלו, עם האשפוז, עם הניתוחים, עם הקומה. אבל את יודעת, מעבר להכל זה מסוג הספרים שפשוט חונקים אותך, שמשאירים אותך בלי אוויר. גם כעת יורם קניוק מתאושש מניתוח, ואנחנו כמובן מאחלות לו החלמה מהירה ובריאות טובה. החלמה מהירה. בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגיו בעת הקיץ, ויש אדם שם. ובחורף הנמלים מתכנסות מתנעת ברכושן מחלות לאט את הרכוש ואת החורף מחלות לאט נמלים בחודשי הקיץ
גלית, מתי הזיכרון? שוב. גלית, מה הזיכרון הכי מוקדם שלך? אני חושבת שהתחלתי לזכור מגיל 4 בערך. למשל, את מלחמת ששת הימים, המלחמה הראשונה שלי, אני זוכרת מצוין. את המקלט המשותף, מלא אמהות, ילדים, את הריח המאופה שהיה בו. זה זיכרון עם תאריך. אני חושבת שהזיכרון הכי מוקדם שלי היה אולי שהייתי בת 3, אולי פחות. אני זוכרת לילה אחד ששמו אותי בלול לישון וקיבו את האור, ואני קמתי מהמיטה, נעמדתי ככה על קצה הלול, והתחלתי לפקוט. כי ידעתי שההורים שלי ואחותי הם יושבים בסלון ורואים טלוויזיה, ואותי הכריחו ללכת לישון. ואני אפילו זוכרת את שיר הפתיחה של הסדרה שושלת שהתנגן שם. זה מזכיר לי את הרדיו שהיה לנו, את יודעת? ההורים שלי קנו אותו במיטב כספם. זה היה רדיו מנורות כזה, ענק. וכשהיו מדליקים אותו, היה צריך לחכות שהוא יתחמם, ורק אחרי שהוא היה מתחמם, אז בכלל היו מתחילים לשמוע. ואני הייתי שומעת כל יום את התוכנית להם ולילד. זה היה בכל ישראל, אני חושבת רשת א' או משהו כזה. איך אהבתי את הפלא הזה, רדיו? היו אומרים לי שיש שם איש קטן בפנים והוא מדבר. את יודעת מי זה האיש הקטן מהרדיו? יואב קוטנר כמובן. ליואב קוטנר באמת יש סיפור חזק עם זיכרון. בגיל 18 הוא נפצע בשוויץ ואיבד את הזיכרון שלו לגמרי. הוא זכר רק מילים ספורות ממש כמו תינוק, והיה צריך ללמוד מחדש לדבר, לקרוא ולהבין דברים בסיסיים. גם הזיכרון המוזיקלי שלו נמחק, כך שבעצם את כל הטעם המוזיקלי שלו הוא לא רכש כמו כולם בגיל ההתבגרות, אלא בגיל מאוחר יותר. והנה הוא פה איתנו. שלום יואב קוטנר. אהלן. יואב, אתה יכול לשחזר את התחושה של בעצם לפקוח את העיניים ולהבין שאתה לא זוכר? התשובה הקלאסית הייתה שאני אגיד לך שאני לא זוכר כלום, התקופה היא, אבל זה יהפוך את הרעיון לקצר מדי. לא, יש עוד שאלות, אל תדאג. מה שאני יכול להגיד לך שהתקופה הראשונה ממש אחרי הפציעה שלי היא תקופה די מרופלת. כן. וגם בגלל שעוד הייתי... גם בגלל שהייתי בבית חולים, כל התרופות וכל מיני דברים שמערפלים אותך בכוונה. וגם בגלל שעוד לא בדיוק הבנתי, נגיד, בחודשים הראשונים מה קורה, אבל המזל שלי היה שדי מהר, יחסית למקרים כאלה, כמה חודשים זה נחשב מהר, די מהר הבנתי שאני שונה מכולם ושקרה לי משהו. שזה לא מצב נורמלי שאני לא מכיר את כל האנשים האלה שמסביבי, ושאני לא מבין מה הם רוצים ממני. כן. וברגע שהבנתי את זה, אז דווקא היה, מבחינתי אין פה איזה משהו שהייתי צריך להתגבר עליו. זה היה המצב הטבעי שלי. זאת אומרת, זה לא נניח שהייתי... זאת המציאות שנכנסת אליה בעצם. כן, אבל לא היה לי שום... משהו לא שוות. וואו, איזה גיבור היית. כן. זה ממש לא עניין שגיבור שלא התגברות. זה לא שנקטעה לי רגל חס ושלום ו... הייתי צריך ללמוד ללכת בלי זה. אני הייתי במצב מסוים
שכל הזמן למדתי דברים חדשים, כל הזמן נחשפתי לעובדות, וברגע שהייתי מוכן לזה, וגם שמחתי בזה, שמחתי ללמוד, זה לא שלמשל לא רציתי והייתי באיזשהו אנטי למה שקורה סביבי. כן. אז בעצם זה המצב די, מבחינתי זה המצב הטבעי שהייתי בו. ותגיד, בעצם אין לך זיכרון ילדות מוזיקלי. בעצם את הטעם המוזיקלי שלך רכשת רק בגיל, לא יודעת, 23, 24, אחרי ש... למה להלכלך? לא יפה. לפני? מגיל 18, מרגע שנפצעתי. אה, מיד התחלת... כן, תראי, זה מיד באופן קיצוני, כי כשחזרתי ארצה אחרי כמה חודשים, בעצם לא הבנתי מה מדברים איתי. לא ידעתי כמעט, לא היה לי יוצא מילים כמו שאמרת. בקושי יכלתי גם לראות, כי היה לי איזה בעיות גם עם העיניים, הפגיעה במוח קבעה כל מיני דברים, לא יכלתי לקרוא. הקשר היחיד שלי מהעולם החיצון, מחוץ לגוף שלי, היה במוזיקה. מוזיקה אתה יכול ליהנות ממנה, בלי שאתה מבין אף מילה. די באובססיה שמעתי כל הזמן מוזיקה. הטעם המוזיקה שלי התעצב בגיל 18 וחצי, עד היום דרך אגב, אני לא חושב שהפסקתי להתעצב, אבל... אני חושב שהתקופה הזאת היא עוררה בי גם דברים שלמרות שאני לא מודע להם היו קודם. זאת אומרת, קודם כל באופן פיזי, היו בבית כל מיני תקליטים. אז זה לא היו דיסקים, זה היה תקליטים. כן. אז הדבר הראשון ששמעתי, חוץ מאשר רדיו, זה תקליטים שהיו בבית. אז, כמו מה למשל? היו כמה תקליטים קלאסיים של אמא שלי, והיה סיימון וגרפונקל, אני זוכר, וזה שני תקליטים של הביטלס. אז לא יכול להגיד שזכרתי אותם מגיל 13 או מגיל 15, אבל בפירוס זה הדברים השונים שהקשבתי להם שלמדתי אותם, אז מבחינתי עכשיו זה נחשב חלק מהילדות שלי, למרות שאני לא בדיוק יודע מתי התוודעתי אליהם פעם ראשונה. אני רוצה להגיד גם עוד משהו על זיכרון, אני לא יודע כמה אתם מתחסים לזה, אבל זיכרון הוא מורכב מהמון דברים, זה לא רק ממילים ומ... מידע, יש גם זיכרון מאוד חזק של הגוף. הגוף יכול לזכור דברים שאתה אפילו לא יודע למה. ומה, אתה יכול לתת דוגמה, למשל? לדוגמה, אני אביא לך דוגמה מהחיים שלך, לא מהחיים שלי. את לפעמים, נגיד, נוהגת באוטו לאיזה מקום, ופתאום את שמה לב שבמשך 10 דקות חשבת על משהו אחר. כן, ואני לא יודעת איך הגעתי בכלל. הגוף שלך הוליך אותך למקום הזה, הגוף שלך ידע. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, שיותר קרובה למה שאני הרגשתי אז, זה שאני אחרי שנפצעתי, כל מה אמרו לי, הקוטנר המקורי היה נורא מוצלח, וזה, אתה צריך להיות כמו. אז בין השאר ניסיתי ללמוד לכתוב כמו אותו יואב קוטנר המקורי. זאת אומרת, לקחתי מחברות מהבית ספר, וניסיתי לשחזר את הכתב, וזה יצא כתב שונה לגמרי. אבל באיזשהו שלב, כשהכתב הפך להיות אוטומטי, הרי בן אדם מבוגר, הוא לא חושב על הכתיבה שלו, הוא כותב. כן. אז הגוף זכר את הכתב המקורי, הכתב שלי חזר להיות מאוד דומה לכתב שהיה לי פעם. וואו. זה מבחינתי אחת ההוכחות הזאת. אותו דבר גם בקשר למוזיקה. אני אישית במודע שלי לא זכרתי מוזיקה, אבל אני בטוח שדברים מסוימים שקשורים למה שהמוזיקה עושה לך, אם היא מרגשת אותך או מרקידה אותך, עושה כל מיני דברים בתוך הגוף, אני חושב שזה כן נשאר. זאת אומרת, זה לא הייתי צמח שלא מרגיש כלום. כן. אלא התחברתי בדרכים עקיפות, לא דרך המחשבה הברורה לדברים שהיו פעם. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שבעצם הפציעה הזאת השפיעה על ההתפתחות המוזיקלית שלך, אתה חושב? אני בטוח שבלי הפציעה הזאת לא הייתי בכלל דומה למה שאני היום. זאת אומרת, כמו שאמרתי, זה נתן לי קודם כל קשר לעולם שמסביבי, ובשלב יותר מאוחר טיפה, כמה שנים אחרי זה, שהתחלתי לעבוד בגלי צהל, העובדה שידעתי שאני לא יודע, כמו אחרים, נתנה לי המון מוטיבציה להיות הכי טוב. נכון, נכון מאוד. ולמדתי, ואתה הייתי מגיע לגלי צהל, אני יודע, ב-8 בבוקר, יושב שם עד 12 בלילה, ועובר על כל התקליטייה. כי היה לי רעב מטורף ללמוד. וגם אני רגשי נחיתות כלפי האחרים, אז... תגיד, והכמות ידע שאתה מחזיק היום לגבי מוזיקה, איפה גורים כל כך הרבה מידע? קודם כל, הארדיסק שלי במוח התפנה בזמנו. ולא, זה היה יתרון עצום, כי בתחומים אחרים לא ידעתי כלום, ובתחום הזה דווקא די נחשבתי למבין.
טוב, היום זה בכלל לא, השאלה הזאת כבר לא, לא לעניין, כי... נכון. היום יש אינטרנט ולא צריך את קוטנר יותר. לא צריך את המוח שלי, נגיד כך. ככה אתה מרגיש? כן. זה מסוימת, מבחינת הידע, יכול להיות שצריכים את הטעם שלי, או את ה... לא יודע מה, את הצורה שאני... מגיש. את המוזיקה לאנשים, אבל את האינפורמציה, לזכור שפול מקרטני היה בסיס, לנגן ביד שמאל, זה לא... זה, אתה יכול למצוא את זה בלעדיי. יש לך זיכרון טוב גם בדברים אחרים שהם לא מוזיקה? יש לי זיכרון רע לשמות של אנשים שאני עובד איתם לפעמים 30 שנה. זאת אומרת, יש לי דברים... אני יותר מרגיש את החסרונות של הזיכרון שלי מאשר את היתרונות. אני יודע שנגיד לריחות אני מאוד... ריחות יכולים לעורר אצלי המון זיכרונות. כן, גם דיברנו על זה, כן. אוקיי, אז רצינו לשאול ככה לסיום, איזה שיר היית רוצה להקדיש כאן אחריך? מה אתה בוחר? Something. לפני חודש פרח חגגנו את... ציינו, לא חגגנו. 10 שנים אותו של ג'ורג' אריסון, מהביטלס. כן. ועדיין, למרות כל מה שלמדנו מאז, לדעתי זו הייתה הלהקה הכי גדולה. שגם התחלת איתה את הדרך בעצם. אחד מהלכות. גם איתה, גם כל מיני דברים אחרים, כן, אבל כשהתחלתי לחקור את נושא המוזיקה ולא רק סתם להשמיע שירים, זה היה באמת עם הביטלס. אז אני אשמח לשמוע את השיר הזה, זה גם מזכיר לי את אשתי, שזה תמיד טוב. מצוין. אז הנה השיר, ותודה רבה לך על השיחה. תודה, יואב. להתראות, ביי. הזיכרון שלך היום? שלי? כמו של צפרדי המתח. רע מאוד. אני תמיד אומרת שזה ממש בזבוז לשלוח אותי ללמוד, כי אחרי כמה זמן ממילא אני לא זוכרת כלום. ואיך שלך? אני חושבת ששלי מדרדר עם השנים. פעם הייתי מסוגלת לזכור הרבה יותר פרטים, והרבה יותר מידע, והיום יותר קשה לי.
אני חושב שזה קשור בעיקר לעומסי המידע שיש לנו בעולם היום. את יודעת, האינטרנט הוא דוגמה מצוינת, כי הוא כל כך עמוס במידע שקשה לנו להתמקד במשהו כמו שצריך, ואז נראה כאילו שחוסר המיקוד מביא לחוסר יכולת לזכור. וואו, אני כל כך מקנית באנשים שזוכרים נהדר, ואני לא מדברת על אינטליגנציה, על יכולות קוגניטיביות כאלה ואחרות. לפעמים, או בדרך כלל, זיכרון רע פשוט פוגע גם בהישגים המחשבתיים והשכליים, כי פתאום חסרים נתונים. ככה, את יודעת, כמו במחשב. במעבד, אז לא עושה את העבודה שלו. נכון. ושלומי, למשל, בן הזוג שלי, יש לו זיכרון מדהים. הוא יכול לקרוא משהו ברפרוף, אז אחרי זה חודשיים לבוא ולספר לי בדיוק מה הוא קרה שם. ואני לא מסוגלת לעשות את זה. אני חושבת אבל שאני כן יכולה לזכור דברים אם אני ממש מתעניינת בהם. את יודעת איפה רואים את זה מצוין? בלימוד של שפה. נכון. נראה לי שבלימוד שפה, חלק ענק מההצלחה ברכישת השפה הוא פשוט לזכור את המילים ואת החוקים של התחביר והלשון כמובן. מי שיזכור יותר ידע טוב יותר את השפה וישלוט בה יותר. במסגרת התואר שלי במזרח תיכון באמת למדתי ערבית ועכשיו אני גם לומדת פרסית. פרסית, וואו. כן. זאת שפה כל כך יפה ומיוחדת והייתי מתה לדעת אותה מצוין. אבל אין לי ספק שכדי להגיע לרמה טובה אני אצטרך לעבוד ממש קשה. גם אצלי בלימודי התואר השני למדתי לדינו במשך שנתיים. וואו. היינו כיתה כזאת קטנה, אווירה אינטימית, מורה נהדרת הייתה לנו, ופעמיים קיבלנו מלגה מהפדרציה הספרדית. מה את אומרת? ובכל זאת, את המילים שאני זוכרת בלדינו אפשר לספור על יד אחת. וחבל. אז איך אני מקנה באנשים שיודעים שפות, שזוכרים מילים זרות? בכלל, לזיכרון יש משקל אדיר בלימודים, את לא חושבת? ברור, ולצערי, מערכת החינוך ומערכת ההשכלה הגבוהה בישראל, את יודעת, הן עדיין בוחנות אותנו על פי זיכרון ושינון של חומר, ולא על פי ההבנה של החומר. כמה פעמים קרה לך שיצאת ממבחן, וכל החומר ששינן במשך ימים התפוגג ונעלם? כל כך נכון. את יודעת, אם יש משהו מאוס בלימודים, זה המבחנים האלה עם טונות של שינון אינסופי. אבל אולי יש דרך להתגבר על הקושי הזה לזכור חומר לימודי. נמצאת איתנו רחל לנגפורד, שהיא חוקרת מוח וסופרת, בוגרת תואר שני בנוירוביולוגיה בבית הספר לרפואה שבאוניברסיטה העברית. רחל היא הבעלים של מרכז גלים, שבין שאר הדברים מטפל בשיפור וזיכרון ולמידה. שלום רחלי. שלום וברכה. הרבה סטודנטים נתקלים בקשיים ללמוד למבחנים ולזכור חומר. איך אפשר לעזור להם? אז ככה, קודם כל, כל הנושא הזה של ללמוד למבחן, להתרכז יותר טוב, לזכור, מושפע מאוד, באופן מאוד מאוד משמעותי מכל הנושא של מתח ולחץ, וסטודנטים מכירים את זה בשרה, מה שנקרא. כן. כשאנחנו מדברים על זיכרון, ככה כשבאים למבחן בשביל להיזכר בכל מה שלמדנו, אז הרבה פעמים נוטים לחשוב שאם אנחנו לא מצליחים לזכור, זה בגלל שהבעיה בשליפה של הזיכרון. אוקיי. והרבה פעמים הבעיה היא דווקא בעוד במהלך הלימוד עצמו, באחסון של הזיכרון. שזה משהו שמתח מאוד מאוד משפיע עליו. זאת אומרת, ברגע שמעורב מתח, לפעמים חומר עצמו לא נכנס מספיק טוב לראש ולזיכרון, ולכן גם קשה אחר כך לשלוט אותו. וזה כאילו שונה מבן אדם לבן אדם, נכון? כן, זה כמובן שונה מבן אדם לבן אדם, יש אנשים שמתפקדים תחת לחץ באופן שונה, יש כאלה שדווקא מצליחים לסגור יותר טוב כשהם בלחץ של זמנים למשל, אבל רוב האנשים כשיש להם אומץ של חומר או אומץ של או לחץ של זמן, זה משפיע להם באופן לא כל כך טוב על הנושא הזה של זיכרון וריכוז. כן, אז איך אפשר לעזור באמת? אז זהו, אז מה שאנחנו במרכז גלים מתאים זה דרך שני כיוונים שונים. גם דרך הנושא של הגברה של גלי מוח של ריכוז, בשביל להגביר את הריכוז בזמן הלימוד עצמו, וגם דרך הנושא של להפחית מתחים בצורה שהיא מאוד מאוד חזקה ובזמן קצר. גם בגלל שסטודנטים בזמן מבחנים קצרים בזמן, אז חשוב לנו להציע משהו שהוא מאוד מאוד אפקטיבי, אבל לא דורש הרבה זמן. אז אני אספר ככה על כל אחד מהדברים בקצרה. כן. בנושא הזה של הפחתת מתחים, אנחנו מציעים טכנולוגיה שהיא יחידה בארץ, שנקראת בריכת ציפה. באנגלית זה נקרא טכנולוגיה שנקראת REST, או Isolation Tank, שזה בעצם זאת בריכה שנראית כמו צדפה ענקית, שהיא בנויה בטכנולוגיה שמנטרלת רעשים וגירויים חיצוניים לגמרי, ו...
בתוכה אדם צף על גבי מים עם מלחים ומינרלים בריכוז מאוד מסוים. מים חמים, חמימים כאלה, כמו באמבטיה? כן, המים מותאמים לטמפרטורה של הגוף, הוא צף עליהם בלי שום מאמץ. וואו. מתחת למים מושמעת לו מוזיקה עם צלילים מיוחדים שאני מיד אדבר עליהם. וכל התנאים שהבריכה הזאת, שהטנק הזה מספק, זה מאפשר לבן אדם קודם כל להפחית מתחים בצורה מאוד, בוא נגיד, בצורה מאוד עוצמתית. וגם מנטרל אותו מכל הגירויים שמבחוץ, ככה שזה נותן איזשהו סוג של השקטת מחשבות והפחתת מתחים באופן מאוד מיוחד. לא משהו שאנחנו מכירים היום משום דבר אחר, גם לא משינה מאוד טובה בלילה, גם לא מסתם לצוף על מים בים. כן. זו טכנולוגיה שפיתח איזה נורא פסיכיאטר בשם ג'ון לילי, שהוא היה לו בכלל איזשהו ויכוח מדעני, והוא בנה את הבריכה הזאת בשביל להוכיח את עמקתו, ומאוד לא נתגלה שהיא בעצם אפקטיבית בהרבה מאוד דברים, כולל בנושא הזה של שיפור למידה, שיפור זיכרון. זהו, אז זה באמת השאלה, אם יש לזה גם איזשהו אפקט שיורי כזה, זאת אומרת, הבן אדם יצא מהבריכה, חזר ללימודים, זה נשאר מזה משהו? בוודאי, כל הנושא הזה זה כמובן לא לפתח תלות בבריכה או באיזושהי טכנולוגיה, אלא לקבל מזה את הכלים להמשיך בחיי היומיום. אז קודם כל, בן אדם נמצא בבריכה כל פעם שעה, והשעה הזאת זה משהו שהוא מרגיש אותו משפיע עליו גם כמה שעות לאחרי הטיפה, וכמובן עם התקדמות של הטיפות, זה משהו, זה מצב שהוא ממש ככה מכיר את זה לעצמו וחווה את זה. אבל כמה טיפולים כאלה צריך בעצם כדי שזה ישפיע לטווח יותר ארוך? זאת אומרת, מספיק טיפול אחד או צריך סדרה של טיפולים? מתחילים להרגיש את זה כבר מפעם אחת, כבר מטיפול אחד. כן. אבל כמובן שיש יתרון להתמדה לאורך סדרה. סדרה זה לא צריך להיות משהו מאוד ארוך. יש לנו סטודנטים שבאים בתקופות מבחנים פעם בשבוע, כמובן לפי עלות שלהם. יש כאלה שאפילו באים עם החומר הלימודי מוקלט ושומעים אותו במהלך הטיפה. ככה הם גם נרגעים וגם ממשיכים ללמוד את החומר. זה לא מובלט בטיפה ראשונה, אבל אפשר בהחלט לעשות את זה בטיפות אחרות. מעניין. אבל בוא נגיד שגם אם אנחנו, אם סטודנט מגיע בלי החומר, רק בשביל להתנתק לשעה הזאת, להפחית את המתחים, כשהוא חוזר ללמוד, הוא מרגיש שהתפקוד והביצועים שלו מבחינת ריכוז וזיכרון הם אחרים לגמרי, הם הרבה יותר טובים, בגלל שהוא כאילו פינה את השטח, כאילו הוריד הפרעות, רעש, רקע, מתחים. נטרל את הכל. כן, רעשים. כן, בדיוק. נשמע מדהים. תגידי, יש לזה חסרונות גם לשיטה הזאת? לא, ההזהרות היחידות שאומרים זה לא לבוא לצוף במקרים של, זאת אומרת, לבדוק עם רופא קודם, במקרים של אפילפסיה, במקרים של הפרעות קצב, דברים כגון אלה, מקרים מאוד מאוד מסוימים. הריון גם? הריון אין שום בעיה. הריון זה אפילו מומלץ. זה שניים במחיר אחד, כאילו. כן, בדיוק. תגידי, ויש תרגילים שאפשר לעשות בבית? כן, אז השיטה השנייה שהזכרתי בהתחלה, זה נושא הזה של להגביר את גלי המוח של הריכוז, זה משהו שאפשר לעשות בבית. אנחנו עובדים עם צלילים, עם תדרים מסוימים, שאפשר לרכוש אותם בצורה של דיסקים, שהם משרים מצב מוחי רצוי. זה נקרא בעברית צלילים פסיכואקוסטיים. טכניקה שבעצם מתבססת על זה שכאשר אנחנו משמיעים תדר, צליל ותדר מסוים, שהוא בדיוק בתדר של גל מוח שאנחנו רוצים, אנחנו בעצם גורמים לגלי המוח האלה להתרחש באותו הזמן. אז אנחנו פה מדברים על נושא של שיפור ריכוז, אנחנו רוצים להגביר במוח גלים מסוג בטא בעיקר, יש להם תדר מאוד מסוים. כן. הטכנולוגיה של הדיסקים האלה, שנקראת אמיסינק, היא בעצם משמיעה צלילים שגורמים למוח לשמוע את התדר הנכון, את התדר שמתאים לגלי בטא. ואז במעשה, כאשר בן אדם לומד למבחן ושם את הדיסק הזה ברקע, הוא גם מתרכז באופן יותר טוב, הוא גם מונע הסחות דעת וגם מצליח לשבת לאורך יותר זמן, זאת אומרת, הוא קצת פחות הפסקות. אבל השיטה, זאת אומרת, יכולה להתאים גם למישהו לא סטודנט? בוודאי, בטח. נגיד אנשים מבוגרים יותר או ילדים דווקא, לא יודעת. כן, כן. קודם כל, בנושא של ריכוז, אז עובדים בכל הגילאים, גם ילדים עם הפרעות קשב, גם מקרים של דיסלקציה, גם אנשי עסקים שרוצים להתרכז ולשפר את הביצועים שלהם בעבודה. זה יפה. סליחה? לא, יפה אני אומרת, זה טוב. כן,
כן, ויש את, את הדיסקים האלה, את הטכנולוגיה הזאת, גם למחרות נוספות שלא קשורות לריכוז, כמו שיפור איכות שינה, כמו התרגות והרפיה ככה באופן כללי, כמו מדיטציה, כל מיני, זאת אומרת, זה, יש עשרות של דיסקים ועם הרבה ניואנסים. אוקיי, תגידי. אז ריכוז הוא אחד מהם, והוא עובד על סדר מסוים של גלי מוח, מתוך כל המשרד של גלי המוח שיש לנו. יפה מאוד. תגידי, כמה זה עולה התענוג הזה? באמת תענוג, אני חייבת להגיד. כן. נשמע ככה. נכון. הבריכה, בריכת התפיסה שדיברתי עליה, עולה מחיר רגיל 290 שקלים. אוקיי. בן אדם נמצא שם שעה, אבל משהו, אנחנו ממליצים לשריין שעה וחצי, כי יש גם הנחיות לפני, יש גם התארגנות אחרי, מקבלים אצלנו את כל הציוד הדרוש, מגבות, סבונים, אדמי אוזניים וכו'. איפה זה נמצא? זה נמצא, אנחנו נמצאים מאחורי מכון מור, ז'בוטינסקי רמת גן. אוקיי, כן. והדיסקים שדיברתי עליהם, זה כל דיסק עולה 115 שקלים, ובדרך כלל מתחילים לעבוד עם דיסק אחד, זאת אומרת לא צריך כמה. כן, מעניין. מדליק. אוקיי, אז רחל לנגפורד, אנחנו מאוד מודות לך על השיחה הזאת. ואני בטוחה שכשתנו היינו שמחות לצוף בבריכה שלכם שם. ומאחלת לכל הסטודנטים הרבה הצלחה במבחנים. תודה רבה. ביי, התראות. להתראות, ביי. תמיד צוחקים על הדגים המסכנים שיש להם זיכרון של שתי שניות. אבל יש בעלי חיים אחרים שיש להם זיכרון טוב יותר, כמו למשל עורבים וגם פילים. באמת? פילים? כן. לפילים יש יכולת לזכור לטווח ארוך של כמה עשרות שנים. יש גם סיפורים על חיות בית, כלבים וחתולים שהלכו לאיבוד וחזרו הביתה לבעלים שלהם אחרי המון זמן. הם גם זכרו את הדרך וגם את הבעלים. כן, היה לנו כלב כזה.
אמא שלי, שלא כל כך אוהבת כלבים, החליטה למסור את הכלב שלנו, צ'רלי, למשפחה של חברה שלה, שגרה מרחק נסיעה מאיתנו. אני זוכרת שמאוד כעסתי על ההחלטה הזאת שלה, אבל אחרי יומיים פתאום מצאתי את צ'רלי מחכה לי ליד הדרך. כן, זה היה מרגש לראות אותו ולחשוב שהוא עשה דרך כזאת ארוכה שלא הכיר מקודם. כן, באמת נהדר. יש גם את הסרט הזה, הצ'יקו. מכירה? כן, סרט מדהים. וזה מבוסס על סיפור אמיתי. את יודעת, הצ'יקו הוא כלב אקיטה יפני שהיה מלווה את הבעלים שלו, שהוא היה מרצה באוניברסיטה. כל יום הוא היה מלווה אותו לתחנת הרכבת ומחכה שם שהוא יחזור בערב. יום אחד המרצה קיבל דום לב בזמן השיעור ומת. אבל הצ'יקו המשיך לחכות לו בתחנה במשך 10 שנים. בקור, בשלג, המשיך לחכות לבעלים שלו עד שהוא פשוט מת מזקנה. אבל הוא לא התייאש, הוא ידע וזכר שיש לו בעלים שאוהב אותו והמשיך לחכות לו ככה. זה מדהים. כל מי שרוצה לראות את הפלא הזה, כל מי שאוהב כלבים ועדיין לא ראה את הסרט, גלית ואני ממליצות בחום. ונעבור לשיר ששנים נחשב כשיר אהבה שאריאל זילבר כתב לכלבה שלו, אבל הוא עצמו מעיד שכתב אותו לאשתו, כשיר אהבה בין גבר לאישה. בכל אופן, אתם מוזמנים להזין לשיר ולהזדחר באהבה שלכם. ואיך שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות, שומרת לי אמונים, לא מתרוצצת בגנים, וגם אני בין הבריות, לא מתפתה לאחרות, גלים עולים, חולות נעים, יפשט הרוח בעלים, ובלילות, ובלילות, עולות עולות במגינות, וזרם דק קולח, ותפילותיי לרוח נענות. שקט עכשיו, וכל אחד עסוק בענייניו, אל הרופא הכי טוב במדינה, בכדי לחשוף עד הסוף אך התמונה לא משתנה, מילים מילים ואת משמעותן, יבוא לו גל ישטוף אותן, אבל אני כרוך אחריה, מחכה לי בלילות, ללכת שבי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות, גלים עולים, חולות נעים, יפשט הרוח רוח בעלים. תשמעי מה אומר מיכאל, גיבורו של הספר פונטנלה, מאת מאיר שלו. ועוד הערה יש לי להעיר, ואולי גם אזהרה להזהיר. כמה מן היופיים, נשים וגברים, לוקים בפגם מיוחד. הנקה, פליטת זרע ועיבוד דם גורמים לנו שכחה. ואכן, לא אחת, בזמן שאני מדמם למוות, או בתום מעשה האהבה, בביטוי המאוס הזה משתמשת אימי, ואלונה למרבה החרדה והגועל ימצא גם אותו לשונה,
נשכחים ממני אירועים, קלסטרי פנים, מספרי טלפון, אפילו מילים. הקורא הנבון יוכל להבחין בכך בקלות, ובאשר לקורא שאינו נבון, לא אשחית עליו את מילותיי וגם לא את זרעי. ובהמשך על אשתו אלונה. מבטה סוקרת מראי, ידיה מרחרחות את אורי, חידותיה יורדות אל חדרי זיכרוני. שמות, תאריכים, מספרים, מקומות, אם שכחתי משהו, אותו ששפכתי דם, או מה שסביר וגרוע מזה, זרע. וכיוון שאת שני הדברים אינני מרבה לעשות במחיצתה, היא מושיבה אותי על כיסא, ניצבת מאחוריי ועורכת לי מבחן של חשדות. מה מספר הטלפון של הבת שלך? אז אולי את השם שלה תצליח לזכור? וכיוון שאני שומר על זכות השתיקה, אנו עולים לשלב הבא, מבחן נאמנות. אצל מי כבר היית, מיכאל? מי כבר מצצה לך את הזיכרון? אתמול שמעתי ברדיו שככל שמתבגרים יש שלושה דברים שחייבים להקפיד לעשות אותם כדי לשמור על הזיכרון. וואלה. צריך לדעת? Mm-hmm. קודם כל צריך לכתוב, המון לכתוב. תולדות חיים, סיפורים, כל מיני כאלה. אוקיי, אז אני צריכה להתחיל לכתוב יומן או בלוג. כן, למה לא? דבר שני שצריך זה מוזיקה. להקשיב למוזיקה קלאסית. קלאסית דווקא. כן? אוקיי. ודבר שלישי, את יודעת מה? לא זוכרת מה היה הדבר השלישי. את יודעת שגם תזונה משפיעה על הזיכרון? באמת? יש קשר בתזונה לזיכרון? כן, מסתבר שכן. שמי, הרפואה הנטורופתית טוענת שהמוח אוהב סוכר. אבל לא מדובר רק בסוכר על מקל כמובן, כן? המוח הוא בעצם צרכן גדול של אנרגיה, וגלוקוז, שזה בעצם סוכר, כן. הוא מקור האנרגיה העיקרי שלו, ובגלל זה חשוב מאוד לספק למוח את הגלוקוז באופן קבוע ויציב. מה זאת אומרת יציב? הכוונה ששינויים חדים מרמת הסוכר בדם יכולים ליצור נפילת אנרגיה, שהיא יכולה לגרום לעייפות, לחוסר ריכוז, עצבנות, וירידה חדה ברמת הסוכר יכולה לגרום לסחרחורות, שכחה ואפילו אובדן הכרה. וואו, זה מסוכן. אז איך נשמור על רמת סוכר קבועה? אז זהו, אז מומלץ בעיקרון לאכול בשעות קבועות כל שלוש שעות. כדאי לאכול שלוש ארוחות עיקריות ועוד איזה שתיים, שלוש מנות ביניים. עדיף לאכול הרבה ירקות, קטניות, גנים מלאים, פירות, ולהשתדל להפחית באכילה של ממתקים, לחם לבן, פסטה לבנה, ובעצם כל, את יודעת, מאכל לא מזין שיכול להשפיע על רמת הסוכר. ושכחת, ארוחת בוקר. נכון. את יודעת, ארוחת בוקר משפרת את הריכוז, את הזיכרון והפעילות המנטלית, בעיקר כשאוכלים פחמימות מורכבות שעשירות בסיבים תזונתיים. למשל, לחם מלא גנים, שיבולת שועל, תפוח עם הקליפה, נכון. אגוזים, שקדים. אז יאללה, לעבודה. בואי נהיה בריאות, מכותבות וזוכרות. הלוואי. אולי גם בלונדיניות. אני טוב לי, בתור ברונטית, ונראה לי שגם לך. טוב, בסדר, נשאר ככה. ובנימה אופטימית זו, אפשר לסיים? כן, כן. בכל מקרה, את יודעת, שתגדלי, תביני. Midnight, not a sound from the pavement has the lost her memory, she is smiling alone. In the lamplight, the withered leaves collect at my feet, and the wind begins to mourn. Memory all alone in the moonlight, I can dream of the old days, life was beautiful then.
and give in. When the dawn comes, tonight will be a memory too, and a new of morning. A street lamp dies, another night is over, another day.